שלום לכולם, היום זה יום חג, בוגרים יקרים, היום אתם קוצרים ברינה את מה שזרעתם בדמעה, והשנה במיוחד יש לכם את הזכות והכבוד לסיים עם יובל החמישים של המכון. תואר BSc במדעים, בין אם זה מדעי המחשב, בין אם זה מתמטיקה שימושית, זה לא עניין של מה בכך, ואתם בפירוש יכולים להיות מאוד גאים בעצמכם. המשפחות שלכם בוודאי גאות בכם, ואנחנו במכון, הסגל האקדמי, הסגל המנהלי, ואני אישית מאוד מאוד גאים בכם. אז עלו והצליחו ושימרו על קשר עם האלמה מאטר שלכם.